שריקות שהצבנו אותם, וזה יכול להיות להוציא אותם מהקצב, אבל פה זה עוד יותר גרוע. אסטרנקו, כדור יוצא החוצה, ברבר לשלוש, הנה זה בא. נקודות ראשונות לנהריה. כן, כן, הנה אנטוני ברבר רוצה עוד שלשה, בום, יש לו את זה, ורק שלוש הבדל בין הקבוצות. ברבר, לשלוש, צולף. טרי אלן. ברבר, בום, וואו. גריפין. הנה ברבר, מול שני שחקנים, הוא הולך עד הסוף, הוא מסובב, הוא לוקח, הוא מסבסב את כולם, הוא בסוף שם כדור בפנים, וקוראים לו אנטוני דקאט. כדור חוזר אצל טרי אלן, רץ לברבר, נכנס ברבר, שם ברבר, שתיים ברבר, פסק זמן, טיים אאוט, ברבר. שוב אלן, ברבר, מהעימה הטייה, וברבר מסיים את זה. 26 נקודות הערב, מילר. בורח הכדור, ברבר, עד הסוף, אנטוני ברבר לשתיים, מדייק, אנטוני ברבר עם 28 נקודות. ברבר לוקח אותו אל הסל, ושם את זה, 30 נקודות. לוקח את הזריקה לשלוש, לא פוגע, יש ריבאונד של אלן, ברבר נכנס לתוך הצבע, שם שתי נקודות, ברבר עם 34 הערב. נסטרנקו יבוא לעזור או לא יבוא? הנה בא ברבר, איזה יופי, איך הוא בורח, שוויון, פסק זמן, עכשיו התור של בית הלחמי.